נראה 5 פנסיונרים משאירים דירת Airbnb לאחר לילה אחד. מה יש לנו במקרר? חלב ויין, איזה כיף. הם אפילו עשו כלים, איזה חמודים. נראה את שאר הדירה. הוא נראה ממש מהמם. הכל מסודר ונקי. עם חדרי השינה. זה חדר אחד, כמובן. וחדר הורים, שגם בו הם בטוח השתמשו. הופה. צריך קצת לעבור את הדירה. כמובן שיהיה מה לקרוא בשירותים, זה חשוב. כאן יש לנו חומרי קריאה? לא. איזה כיף. אפשר עוד אורחים כאלה בבקשה?